אתם רואים את ליאב? בוא ניתן לו שאלה שהוא בחיים לא צריך לענות עליה. ליאב, בוא רגע. מה אומר אח שלי היקר? וואלה, איך אתה ליאב, הכל טוב? מה, מתחילים? וואלה, כן, רגע, לפני שמתחילים, יש לי שאלה אליך, אני חייב לשאול. דבר אליי. יש כל כך הרבה ספרים בחוץ, למה שיבואו דווקא אליך? מה, הבידול שלי כאילו? כן, אחי. אני יכול להגיד לך שיש 101 בידולים בשוק. יש את הבידול הזה של לבוא ולהיות ספר כשר, בוא נקרא לזה ככה, לכל הדתיים מבינינו. יש לבוא ולהיות בתספורות ארוכות, אתה יודע, תספורות של מולטים, כל אחד יכול לקחת את זה לאיזה כיוון שהוא רק רוצה. אני יכול להגיד לך שאצלי אני יודע לעשות את כל התספורות, באמת מאלף עד תף, וזה מה שאני מתעסק בו היום. אני מתעסק באווירה, בלדעת שזה מה שאני מביא איתי. אני מבין שכל בן אדם יכול לבוא ולעשות את הדברים הנכונים, כדי שלדעת שהוא מרוצה ממה שהוא מקבל פה בסופו של דבר, וזה הבידול שלי. אני ממליץ לתלמידים שלי לבחור את הנישה שהם מתחברים אליה, ומה שהם אוהבים בסופו של דבר לעשות, כי יש באמת הרבה מאוד נישות בשוק, ואני יכול להגיד לך מהתלמידים שלי, שכל אחד באמת קיבל את הנישה שלו והבין את הדברים האלה.